ברכה למורה לסוף השנה. כתבה ריקי זקן. מורתנו המיוחדת, תם השנה נהדרת, שונה ומאתגרת. היו רעשים, קורונה, מלחמה, ריחוק חברתי, הממשלה התחלפה, והלימוד הפך לווירטואלי. מזום לזום, מדלגים, ובענן הכל שומרים. מזום לזום, אין בעיה, בסוף מתרגלים. ובמרחק למדנו איך זה מרגיש שמתגעגעים. השקעת שעות לתכנון כל שבוע בקפידה, והענקת לכל ילד עוד חייכן ועוד נקודה, ואנו רוצים לומר לך תודה. שתמיד נשארת קרובה, גם במרחק היית קשובה, ועם כל המצב חלפה לה שנה טובה. מורתי, החופש קורא לך, חופש גדול ושמח. זאת ועל הכל פה אחד, כולנו מודים ומאחלים לך חופשה נעימה, אשר תביא עמה כוח. לשנה הבאה שתבוא מבורכת, עלינו ועלייך, מורתנו המיוחדת. מורה טובה לכולם, כתבה ריקי זקן. יש לי מורה טובה לכולם, אין אצלה כזה דבר, אחד טוב ואחד פחות, כל לב מורתי יודעת לאחות. כי היא מורה טובה, תמיד היא מקשיבה לכל ילד וילדה, היא קרובה. מורתי מיוחדת, יש לה לב זהב, היא מסבירה היטב לכולם. אצלה אף אחד לא נותר מאחור, לכולם מורתי נותנת יד ובאה לעזור. ואף אם הייתי ילד מעט שובב, אף אם הפניתי גב, ואפילו אם היה זה בוקר קשה, לאט היא ניגשת את השקט מבקשת. יש לי מורה אלופה, תמיד את הרעש בשקט היא מחליפה. מזכירה לכל אחת ואחד שהיא ילדה מיוחדת, והוא ילד מיוחד.
מורתי, טובה לכולם. החופש הגדול, כתבה ריקי זקן. חופש קופצני, דופק על חלוני, חופש צבעוני. חופש בחוץ, חופש בא לרוץ. לשיר עם השמש, לצעוד על חול זהוב, לאסוף צדפים לרוב. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל. חופש גדול שמח, על כל גל קולח, דואה מעל סירות, בלי ספרים ומחברות. רק אותיות כתובות על חול, וגל גדול מגיע למחוק הכל, רק לספור עד 10 ולצלול. ועם הראש בתוך המים, לספור בלב עד 22 ולקפוץ גבוה לשמיים. גדול החופש, החופש גדול, לא חיכיתי יותר מכל. אנו הדגים, כתבה ריקי זקן. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים עצובים או שמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. קופצים מעל לקו המים, רוצים לגעת בקצה השמיים, לקטוף כוכבים משם, להביא אותם לים. אנו דגים, קופצים לגובה, אנו דגים עם משקפיים וחובע, את השמש מגלים, מטיילים וצוללים. שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. בין פרחי המים, בין עצות עדינות, אנו כמו דגים בים של רגשות. בין אלמוגים מחפשים אוצרות.
ואם מוצאים, מחביאים מהדגים האחרים, הדגים שאומרים. כי בים יש גם קרישים שלא מרגישים. אנו כמו דגים על סכנה מדלגים, שוחים רחוק ממערבולת, רחוק מלקבל סחרחורת. אנו כמו דגים מתרגשים כאשר שערה נגמרת. אנו כמו דגים בים רגשות, שוחים, עצובים או שמחים, שוחים וממשיכים, שוחים ושוכחים. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה והה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר.